טייק אחת. אקשן. מעט מן האור דוחה הרבה מן החושך. כשאתם נלחמים בחושך, תדעו שיש לכם דרך ארוכה. מהי הדרך הקצרה? להאיר אור. ואז החושך כבר יתבטל מעצמו. אז איך עושים את זה? שנייה, רגע, אני חייבת להיות זמינה. בלי להיכנס פה כבר. די, נו, מי זה בכלל? מה זה משנה מי הוא בכלל? אליי הוא לא ידבר ככה. כל יחס שתתני לו עכשיו, רק ייתן לו חיות. אם תתעלמי, הוא ייעלם. נילי, אני אפרק אותו, הוא ישכח איך קוראים לו. את מדברת ככה כי הוא פגע בך. אל תתני לו את הכוח הזה. הוא רוצה לייקים על חשבוני, זה מרתיח אותי. מה את אומרת לריף כשמישהו מכעיס אותו בבית ספר? תתעלם, תעביר את זה הלאה. בסדר, כי עכשיו זאת אני. נכון שאת מסבירה לו שהמילים האלה לא מגדירות אותו? ומה את עושה עכשיו? אל תשני נושא. נמאס לי שכל מי שרוצה להתפרסם צריך לריב עם נטלי דדון. עזבי אותו, הוא בחושך. תפסיקי להתעסק במה אחרים אומרים או עושים. תתרכזי באיפה את מהירה. אני אמשיך מאיפה שעצרנו. אז מהי הדרך הקצרה? במילים פשוטות, להאיר אור. אז במילא החושך יתבטל. אז איך עושים את זה? כל פעם שאנחנו מרגישים שעובדים עלינו, שמרמים אותנו, שעושים לנו דווקא, זה החושך שאני מדברת עליו. אנחנו שומעים, אנחנו מקשיבים, אבל אנחנו עסוקים בלהפיץ אור, לבחור בטוב, להמשיך לעשות חסד. מתמקדים כל הזמן במה השליחות שלי ברגע זה. איזה אור אני יכולה להאיר במקום הזה? כאן, עכשיו, בדיוק כמו שאני.